9:30, ערוץ 23. אז זהו, מעלים את המס גם על הבירה, והאיש שיושב לשמאלי הוא אחד הוא מבעל מבשלת שחר הגליל. ערב טוב. אלון ריפטין, ערב טוב לך. סבא שלו שתה תה, כי הוא היה חבר כנסת, אז בכנסת שתו תה. אבל עכשיו שותים הנערים בירה, או משקאות אלכוהולים יותר מזה. ומי שמתגל לכך הוא כמובן, או מי שאולי תומך בהעלאת המס הזה, הוא יאיר גלר, שהוא מנכ"ל הרשות למלחמה בסמים. בכמה יעלה המחיר הבירה כתוצאה מן המיסוי המוצע על ידי הממשלה? אנחנו נצטרך לשלם על כל ליטר שאנחנו מייצרים יותר מ-70 אגורות, ועד שזה מתגלגל לחנויות או לפאבים, זה יעלה בסדר גודל של 15% יותר. אז יהיה פחות אלכוהול לזרום בעורקי ילדינו, נערינו, מה רע בזה? יש פה טעות ואי הבנה בסיסית. בירה זה המשקה עם אחוז האלכוהול הנמוך ביותר מכל משקאות האלכוהולים. יותר מיוגורט? יוגורט אין בו אלכוהול עד היום לפחות. ואנחנו רוצים לעודד קודם כל שתייה שהיא פחות אלכוהול. עכשיו שלוקחים רק את המוצר הזה ומעלים רק לבירה את האחוז, את המס, ולא מעלים לשאר, גם אם בטענות שזה תיקון היסטורי וכל מיני דברים כאלה, בסוף ברגע נתון מעודדים אנשים ללכת ולשתות אלכוהול רב יותר וזול יותר, וזה לא מה שאנחנו רוצים להשיג. יאיר גלר, מה בני נוער היום שותים? כשהם יוצאים ככה ורוצים להשתכר, זה בירות יותר או וודקה? הם שותים בירה והם שותים וודקה והם שותים הרבה מאוד מוצרים אלכוהולים, כאשר צריך להבין, הבירה הוא המוצר הפופולרי ביותר בקרב בני הנוער, גם בקרב בני 12-17 וגם לאחר מכן בגילי 18 עד 21. ומאחר והוא הפופולרי ביותר, ומאחר ואנחנו מנסים למנוע את הגידול בצריכת מוצרי אלכוהול, אלא להפך, להפחית את הצריכה, אנחנו מחויבים. אבל אולי הוא שסתו מפני וודקות למיניהן? אני אסביר בדיוק את כל אותו מערך האיזונים שנוצר בין הוודקה לבין הבירה. מאחר ואנחנו מדברים על המשקה הפופולרי ביותר, ומאחר ואנחנו יודעים שמה שבסופו של דבר גורם לשכרות זה אחוז האלכוהול והכמות של האלכוהול. כלומר, אם תשתה 2 או 3 בירות, אתה תתקרב לאותה כמות של האלכוהול. נכון שהמוצר הוא בכמות אלכוהול מופחתת, אבל אתה תשנה את התנהגותך, אתה תגרום להרבה מאוד מקרי אלימות, אתה תעלה על הכביש ותנהג בחוסר אחריות, כל אותם נזקים שאנחנו מכירים, ועל כן אנחנו מנסים למנוע את זה. זה פה, הדיון הוא לא לגמרי, זה צריך גם, האוצר לא התכוון בעלת המס הזאת להערכתי בכלל לטפל בעניין הזה. לא, זמן, בתוך שלא לשמוע, רצה לשמוע. לא, הוא רצה להרוויח עוד כסף, בוא נעשה סדר. לא, אבל מעלים את המס על אלכוהול וסיגריות כדי זה לא על האלכוהול, זה העניין, זה על הבירות. ועכשיו, זה גם אירוע נבזי ששמו את הבירות יחד עם הסיגריות, שם את זה במקום שאומר בירות זה לא בריא. זה פשוט לא נכון. כל המחקרים האחרונים מראים שבירות זה משקה מאוד בריא. עכשיו, אלכוהול לילדים זה דבר לא בריא. אלכוהול זה נכון, זה לא בריא, וזה צריך לעצור את מי שמוכר, וזה לא המבשלות, ולהעלות את המס הזה על מבשלות הקטנות, זה עלול לסגור אותם, ואז זה לא שיהיה פחות בירה, יהיה היצרנים הגדולים ימשיכו למכור. אז אפשר לעשות דיפרנציאציה, כלומר להעלות אולי למוצרים מיובאים כמו גולדסטאר וכולי, להעלות להם את המס ולכם אולי לא? אנחנו רוצים, זה בדיוק המקום שאנחנו מכוונים אליו. זה המקום שאנחנו רוצים לכוון אליו. ואנחנו אומרים, בואו נעשה מס מדורג. ההסכמים שלנו עם אירופה מונים את הדברים האלה, חברים. אירופה, זה חשוב להבין, רוב אירופה, רוב המערב, בארצות הברית, בדיוק בדברים האלה, בייצור בירות, יש מס מדורג, נותנים סיכוי לקטנים. לנו הקטנים, הייצור של בירה הוא יקר כמעט פי 3 ממה שהגדולים עושים. ועוד נתון שהוא לא פחות חשוב, שאנחנו סך הכל 1% מהצריכה של כל הבירות בארץ. לכן, צריך את זה בפרופורציה. מילת הסבר על כל שיטת המיסוי. ב-2010 הוא עלה המס על מוצרי אלכוהול, במיוחד על הוודקה ועל המוצרים המיובאים. גם ב-2014, בעוד כשנה וחצי, יעלה המס. זה עניין של אותם הסכמים בינלאומיים שאתה כבר הזכרת. מדובר פה באמצעי מאוד אפקטיבי שפועל בכל מערב אירופה ובארצות הברית ובאוסטרליה, והוריד את הצריכה של האלכוהול. אבל ירגל, מה אומר ריפטין? הוא אומר, זה יהרוס את הממשלות הקטנות, זה לא ישנה
את סך הכל צריכת הבירה של אנשים צעירים בארץ. אין ספק שצריך למצוא את האיזון, הרי אנחנו לא מצפים לשפוך את התינוק עם המים. כאן נוצרה תעשייה של יקבים, של מבשלות, מאוד מאוד רצינית ומאוד משמעותית ומאוד יפה לתעשייה הישראלית. יחד עם זאת צריך לזכור את אותה מטרת העל שמדברת על צריכה מופחתת של אלכוהול. צריך למצוא את אותו איזון, את אותו... אז להתחיל דווקא בבירה. אני מניחה שהצעירים הם לא שותים בירות בוטיק שכאלה. הם שותים גם בירות בוטיק וגם גולדסטאר וגם וודקה וגם כל מוצרי האלכוהול האחרים. הם צורכים את כל מוצרי האלכוהול, ולצערי בהרבה מאוד מקרים ללא מגבלות וללא תחום שאומר עד כאן, ללא אותה חסימה שאומרת מכאן והלאה אני לא נוגע באלכוהול. ועל כן אנחנו מדברים על מערכת כוללת של חקיקה ואכיפה והסברה ומניעה וכל אותם טיפול ושיקום, שזה חלק מהצעדים האפקטיביים. מה אתם תעשו עכשיו? קודם כל יש כאן תעשייה שהיא של אנשים שאתה רוצה שיהיו איתך. זה אנשים של אחראים, זה שני עולים ציונים שיש להם שתי מבשלות מדהימות, ואנשי הייטק וטייסי חיל אוויר, ואני אומר לך שזה אנשים שאתה רוצה לשים בידיהם את תעשיית האלכוהול, כי זה אנשים אחראים, זה אנשים שדואגים שהמשקה הזה לא ישמש לכל מה שאנחנו מפחדים, לא אתה, אנחנו. מה תעשו? אנחנו התכנסנו, יש לנו פורום עכשיו של מבשלי בירות הבוטיק, אנחנו מייצרים מנגנון שהוא קודם כל בא להסביר לאוצר שהעסק הזה גם לא בטווח הארוך לא ישתלם. תודה רבה לכם. אני רוצה רק שתדעו שסבא שלו היה הבן אדם הכי שמאלני במפ"ם, והכי נעים שפגשתי בכנסת. שתה בירה? תה. תה. תודה רבה לשניכם. בן שמר, מה שתו בן שמר. תה. תה.